שלום, שוב אני פה, ציונה אבירם, הנומרולוגית, מומחית בתחום הזוגיות, משפחה, מערכות יחסים. עוד המלצה שקיבלתי, וכמובן שאני אקרא אותה מהכתב, ציונה יקרה, בתוך בלאגן גדול בחיי, שאלות, לבטים, חששות, מצאתי אותך. לא מספיקות מילים להביע לך את תודתי על כל הסדר והנחת שהענקת לי בזמן שאלפי פסיכולוגים כשלו עד כה. כמו מתנה מיד הגורל, פתחת את נפשי והארת את דרכי בחשיכה. לימדת אותי המון על החיים ובעיקר על עצמי. כעת, לראשונה בחיי, הנני פוסעת בתחילת דרכי החדשה, ללא חשש וספקות, עם ביטחון מלא וגאווה. תודה על ההקשבה, הסבלנות והתחושת הפתיחות בשיחתנו. נוצרת בלבי את כל אותם החיזוקים שהענקת לי ויודעת שאני בידיים טובות. תודה על הכל, איילת. אני מאוד התרגשתי מההמלצה הזו, ואני ממש מודה לה. מודה לאיילת שכתבה לי את זה. זה נותן לי המון המון כוח להמשיך לתת לאחרים, להמשיך לתת ולעזור. אז אני פה בשבילכם באהבה ומכל הלב. תודה.